ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו כיכר רבים. ערב טוב עירית לינור. ערב טוב שמעון. ערב טוב יעקב ברדוגו, בהופעת בכורה עולמית כאן כיכר רבים, אנחנו מתרגשים. ערב מצוין עולמית, פעם ראשונה, את יודעת כמה אני רוצה פחרב, אני אומר לו יעקב תבוא. לא, להגיע, להגיע, אני מסיים לשדר, לולי הסגר לא הייתי מגיע גם היום, כי לא הייתי מספיק להגיע, את מכירה את הדרך, נכון? בוודאי. שיש פקקים, זה 45 דקות. יעקב, אנחנו מודים לך שהגעת, בוא נתחיל את התוכנית. אני רוצה להתחיל... אמרו לי, משלמים פה טוב. משלמים, חבל לך על הזמן. בוא, בביטקוינים, בדיוק. ביטקוינים. בוא תראו מפה. אני רוצה שתראו מפה, שגם הצופים שלנו יראו אותה, עם יונתן בטובו יסים. מפה שמדברת בעצם על החיסונים של העולם. אנחנו רואים את זה, אפשר להגדיל אותה. הכתם הירוק פה למטה זה ישראל. הקטן, אה? הקטן. אבל הכתם הזה הוא הכתם שמוביל להם את כל העולם בחיסונים. מעל בחרן, מעל אנגליה, מעל כל מדינות אירופה, כן, למרות שרואים את אנגליה, שכמעט בקצב שלנו... התראיין אצלי פרופסור מבורך מהדסה עין כרם, והוא סיפר שהוא התקשר לחבר שלו שגר 8 בלוקים מפייזר. ואז הוא אומר לו, תשמע, התחסנתי. הוא אומר לו, מה? אני 8 בלוקים מפייזר בניו יורק, ואני לא אראה את החיסון אולי בעוד כמה חודשים. אתה אומר לי שמחוסן, והיה בהפתעה עצומה. אותו הדבר בגרמניה. רגע, חוסן בברדוגו. לא, אנחנו לא מגלים פה מה חוסן ומי לא חוסן. אנחנו מדברים בכלל, את חוסנת? לא, כי אני עוד לא בת 60 וניסיתי לקרוא אותו, ואם אני לא, אז למה את אומרת את רוצה גילים מגילי? נכון, מה? אתה קימבנת לעצמך חוסן? לא קימבנתי שום דבר, לא עשיתי כלום. איזה קבלת פנים. ממש לא קימבנתי. ממש לא. לא אדבר פה עדות, כי הראית הלב הזה. טוב, בואו, עכשיו נתחיל לדבר קצת פוליטיקה. קורה משהו בשעות האחרונות, האשמות חמורות. תכף יעקב יסביר לנו מה ספין ומה לא ספין. בואו נתחיל קודם כל במסע ומתן בין סמוטריץ' לבנט. בואו ננסה להבין מה קורה בימין, מימין או ימינה לליכוד. בבקשה, גברת כן, תינו. זאב קם מפרסם נתק בשיחות בין בנט לסמוטריץ'. חוץ מהוויכוח על המיקומים, סמוטריץ' לא מוכן לכוונה של בנט להקים ביום שאחרי הבחירות קואליציה שתכלול גם את מפלגות השמאל מרכז. אני, בנט... אני מחבבת את, את נפתלי, באמת, בחור חביב, ואחד התנאים ההכרחיים להיות, אתה צריך להיות, עם כל הנאומים הפוליטיים, מידה של אותנטיות. וכשאני שומעת את נפתלי בנט, אני לא יודעת אם יצא לך לראיין אותו ברדוגו, אתמול. שהוא לא אכפת לו פוליטיקה, לא אכפת לו ימין שמאל, הוא עכשיו לא בכלכלה וקורונה, ושואלים אותו על מערכת המשפט ועל נתניהו, לא אני לו. לא אכפת לי שום דבר, פתאום אני היה לי שר כלכלה. הלו, הבן אדם, שוב, מוכשר, היה שר ביטחון, עשה עבודה יפה, לא הזיק, היה שר החינוך, כולם למדו 5 יחידות מתמטיקה, עכשיו אתה נהיית לי שר הכלכלה ולא אכפת לי יעקב. מה זה? תראי, אני בעניין הזה, אני נתתי ביקורת מאוד גדולה על ימינה, על שקט, ברגע שהם הורידו את הדגלים האלה. לשמחתי, דווקא אני חלוק עלייך בעניין הזה מהתקופה האחרונה, נפתלי בנט וימינה החזירו את הדגלים. הם החזירו את הדגלים... איך אתה אומר את זה? מה? לפני יומיים מתן קרנה אמר, לא הולכים אני, לומר אותנו ריבונות. אני שמעתי אותו אתמול אצלי, נכון שהוא ממשיך להתעקש על עניין ה... מה של הקיסר לקיסר, כשהוא עזב את זה, אני ביקרתי אותו בצורה משמעותית, כולל את הילד שקד, בביקורות הכי קשות. הם אמרו שהתנגדו, הקטע שלא ניתן לנתניהו לחמוק ממשפט. דווקא אני רואה בצד הזה שהלב שלהם במקום הנכון, הלב של ימינה ושל נפתלי בנט במקום הנכון, ואני דווקא בעניין הזה רואה שמי שהלב שלו לא במקום הנכון, הוא דווקא גדעון סער, ששם ההליכה היא ברוטלית, ההליכה של פסילה. תראי, אנחנו גדלנו כולנו. אתה אומר בעצם שגדעון פוסל, ובנט אמר, אני לא פוסל את נתניהו. גדעון בעצם פוסל את מצביע הליכוד. גדעון הולך, הוא אמר שאבא שלו טיפל בבן גוריון. כולנו גדלנו על כך שהיה חרם של בן גוריון בלי חירות ומקי, בלי מנחם בגין. בא גדעון סער, שאביו טיפל בבן גוריון, ואומר, בלי נתניהו והליכוד. גדעון, אבל זה הרף בימין, בנט לא פוסל את נתניהו, מתי זה הקריס? רק רגע, זה מאוד משמעותי בימים של חרמות, כשאתה יוצר מפלגת שנאה, אז אני רוצה להגיד לך שבעניין הזה אני מכבד, אפילו את יודעת מה, מתייחס בצורה מנהיגותית לזה שנפתלי בנט שם על השולחן, שהוא, איך אומרים, אני באמצע, אני לא נגד נתניהו, לא בעד נתניהו, אני רוצה לך איתו. יעקב, בוא נתייחס לסמוטריץ', אני רוצה לשאול את שניכם. רגע, מה סמוטריץ' אמר? סמוטריץ' אמר, הם בריב. יש בריב, יש בעיה מסע ומתן. בוא נגיד ככה. האם סמוטריץ' צריך לרוץ עם בנט? אני חושב
שהנזק של הסיבוב הראשון של כך שהימין החדש לא נכנס לממשלה, לא נכנס לכנסת, והימין הפסיד 4 מנדטים להזכירכם, שהיו משנים את התמונה למדינת ישראל ל-62 מנדטים. ויכול להיות שגם ליברמן היה נשאר בחבילה הזאת. טוב שהוא הלך, אבל... אבל זה אבל, היה אבל, כבר. ולכן זה. לא משחקים באש. הימין לא יכול לאבד קולות, דווקא טוב שבשמאל כרגע יש, כולל גדעון סער, שאני שם אותו בצד הזה של המפה, אני בעד שסמוטריץ' אבל חכה, פייגלין ובן גביר יקימו מפלגה חדשה ממש לפני הבחירות. אתה חושב שבן גביר ועוצמה יהודית לא ירוצו? לא, זה סניאחים. קודם כל אני לא חושש מהקטע הזה, אני חושב שלבנט ולסמוטריץ' חובה להגיע להסכמה. אוקיי, בואו נעבור לציוץ הבא, כי בינתיים אנחנו רוצים לשמוע עכשיו מה קורה מצד, מצד שמאל על ימינה. בבקשה, בואו נראה מה ניסנקורן טוען, ואני אשמח את ההתייחסות שלכם. בבקשה, עירית. כן, יובל קרני. פרסום ראשון. שר המשפטים אבי ניסנקורן טוען, החלטתי לעזוב את כחול לבן לאחר שיושב ראש המפלגה בני גנץ תכנן חבירה לימינה, הפרטים המלאים. לא, עירית, הוא תכנן. אני לא, לא, ברור שזה שטויות. אני לא פשוט, אין לוקחים, אין לוקחים עדות, אין לוקחים עדות. מי בעל עניין? לא בעל עניין. אבי ניסנקורן, פקיד ההסתדרות הזה, פקיד ההסתדרות שמכיר את כל... פקיד ההסתדרות, על רמה חברה ושסה גידיו, פקיד ההסתדרות הזה, שמוליך והוליך את מדינת ישראל לבחירות בפעם הרביעית, הוא יכול לתת עדות. עכשיו, העדות הזו שלו, אני לא רוצה חלילה להגיד חירש שוטה וקטן, פסולים לעדות, אבל אבי ניסנקורן בעניין הזה, פסול לעדות. יעקב, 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 אתה עושה פה הנחת סלבירית, אני רוצה ללכת איתך דווקא, כי יעקב לא ייתן. אני לא הספקתי להגיד שום דבר. רגע, אני רוצה להרים לך. אני אגיד את הדבר הקטן שרציתי להגיד. בבקשה. שניסנקורן החליט לעזוב את כחול לבן אחרי שהוא ראה שכנראה לא יצא לו. זה ברור, זה ברור, אבל אני רוצה לישון על השן ללואש. כן, בבקשה. יעקב, אתה רוצה להתייחס לזה. הרי ברור שניסנקורן הולך כי ראש כחול לבן מתפרקת והוא דואג לעצמו במסווה אידיאולוגי. אבל הטענה שלו שגנץ היה בסוג של כזה אוכל של מסע ומותן עם ימינה. את מאמינה לזה? לא, אבל אני... לא? מה? אני אומר לא, אני אומר לא באלף רבתי. שמעת הכחשה מימינה? אני לא יודע אם שמעת הכחשה מגנץ? במערכת הפוליטית. לא, הוא לא עזב בגלל זה, תשמע. אני רוצה להביע... בוגי יעלון דיבר עם גדי אייזנקוט ואמר, הוא מספר 2 שלי. מי שמדבר עם גדי אייזנקוט אומר, תשמע, הייתי נחמד, הייתי נימוסי, ישבתי. מישהו הלך לקח את זה. עכשיו, אני אומר לך, נגיד שבני גנץ ישב עם נפתלי בנט. אוקיי. הוא הנהן בראשו. ההבנה של נפתלי בנט, בוא, נפתלי בנט הוא עשוי מחומר נכון. מסכים. הוא עשוי מחומר נכון. נפתלי בנט, אפילו, ואתה יודע מה? יעקב, הם הציעו לאשכנזי לרוץ איתם פעם, הם דיברו על זה, חשבו על זה, ימינה. אם הם, עכשיו, בסיבובים האלה? לא, בכלל. תראה, אני יודע שגבי אשכנזי הציע את עצמו לליכוד. ורצה, יפה, ואפילו... גבי אשכנזי הציע עכשיו, הוא אמר, רגע, הוא אמר שהוא הולך לקחת פסק זמן מפוליטיקה, ואני לא ידעתי בכלל שהוא היה בפוליטיקה. אני רוצה להביע... איך המדינה תהיה מחר בלי גבי אשכנזי בפוליטיקה? אתם עד עכשיו אמרתם כל מיני דברים רעים וביקורתיים, ואני רוצה פשוט לצאת פה בהצהרת אהבה, באמת, לבני גנץ, לא. לבני גנץ. בני גנץ בסופו של דבר בחור טוב, לא גדול הפוליטיקאים. האמת שבני גנץ, אני מסכים איתך. הוא אחד שבאמת ברגע האמת לא היה... הוא עשה את המסע הנכון. שנייה, אבל אני עכשיו נואמת, נכון? הוא לא היה... אני כל כך לא מסכים איתך. למה אתה לא מסכים? אני לא מסכים איתך. הוא לא עשה את הדבר הנכון ברגע הנכון? אני לא מסכים איתך כי... בני גנץ הוא דבר... הוא לא קיבל את רטוריקת החרם נגד נתניהו. בני גנץ, קודם כל בנקודה ההיא, ואמרתי את זה גם בזמן אמת, ואני אגיד את זה עכשיו, בני גנץ נזרק על ידי אביגדור ליברמן ועל ידי יאיר לפיד. באותה נקודת זמן הוא לא עשה מה שטוב לישראל, הוא עשה מה שטוב לבני גנץ. הוא בא אליו ליברמן, בא אליו לפיד, אמרו לו, עם כל הכבוד, אתה פרזנטור, אנחנו נשלוט. אנחנו נמנה לך את יושב ראש הכנסת, ליברמן אמר לו... אבל הם הסכימו ללכת איתו, יעקב. הם הסכימו... הם הסכימו ללכת איתו. הם הסכימו כי הוא היה סחורה... שאיתה יכלו למכור את האשליה. הייתי מנכ״ל הפיס... אבל הוא לא הלך עם עופר שלח לדילים המשותפת. רק רגע, הייתי מנכ״ל הפיס, אני יודע מה זה למכור חלומות. מכרו למדינת ישראל חלום בלהות 3 פעמים.
החלום בלהות הזה לא הביא את בני גנץ להיכנס לממשלה ולהגיד, אוקיי, אני נכנס בגלל הקורונה ואני לוקח את, את, את תיק הבריאות. הוא לא נכנס לממשלה ובא לעשות. אני לא, לא קורא לו לא איש טוב ולא איש... אני חושב שהוא עשה רע למדינת ישראל. אני חושב שדרך המינוי של רמטכ"לים בישראל בעקבות זה צריכה להיבחן שוב פעם. ואני, עם כל הכבוד הזה, לא קורא לזה איש טוב. מה זה איש טוב? מה, רק שנייה אחת, ישראל קץ הוא ישרה. אבל אתה אמרת, אתה פרגנת לבנט בגלל שהוא לא עושה חרם. בני גנץ, אתה הראה... אני אומר לך שהוא נזרק. שנייה, הוא הדגים איזה מחירים משלם מישהו שלא מוכן לעשות את החרם. וגדעון סער עכשיו הולך... הוא המציא את החרם. שלוש פערכות בחירות הוא הלך עם רק לא נתניהו. הוא קילל וחירף וגידף את המושג הזה. אז עם כל הכבוד, אני לא קונה לו... לא אהבתי את זה. לא קונה לו את נקודת השפל שלו. אני קונה לו שלוש פעמים, הוא לא שמה. חבר'ה, לא התאחתם לציוץ. הציוץ היה שאלה עם ימינה, קיימה מגעים עם גנץ. את רצית לנום, אתה לקחת לסיבוב, לא התייחסתם. בואו נעבור לציוץ הבא, ננסה עכשיו אולי. רגע, מה המידע שלך? המידע שלך שם כן? אני מרגיש, שימון חש. אני לא מדבר כלום. אז אני אומר שגבי אשכנזי פנה גם כן לליכוד, אז... נכון, ולא רק לליכוד, גם היה מגעים בין הימינה לבין גבי אשכנזי. רק אומר, שופינג, יונתן שמחה זה... לא הספקתי ללמוד בעל פה את הציוץ. כן, יונתן שמחה, כששוב את הציוץ, בבקשה. כן, של נתנאל אלישיב, קריסת כחול... אני הדוגמנית ציוצים. קריסת כחול לבן היא ההוכחה שכשאין אידיאל משותף אלא רק סידור עבודה ורצון להיפטר ממישהו, בסוף הכל מתפורר. זאת בניגוד לציונות הדתית שבה... סליחה שנייה, אני צריך לעבוד על הסיומת של הציוץ הזה. אני עשיתי את זה בצורה דרמטית, אל תתערב לי. אם אני מקריאה, אז עד הסוף. כן, עירית. אני רוצה, בוא נגיד ככה, אתה ירדת אליי, יעקב. חס וחלילה. לא, כשרציתי להגיד מילה, להיות... להראות כזה פרשנות מפייסת ולהגיד מילה טובה על בני גנץ, הציונות הדתית זה הדבר האיום והנורא ביותר מבחינה פוליטית שיש הרצון להתחבב. חלקה. להתקבל. לא, סמוט... כולם, כל הציונות הדתית? לא, סמוטריץ' לא. סמוטריץ' הוא ליגה בפני. אני בוגר הציונות הדתית, חלקה. וכבר. אנחנו יכולים להגיד... פוליטית. תשמע, פוליטית זה התנהלות מאוד מוזרה. פוליטית, פוליטית הציונות הדתית אין לה הכרת הטוב במשך שנים רבות. לא אנקוב כאן בשמות, כי חלקם היו משפחה. אבל הקבוצה הזו, יודעת מה, בואי ניקח אפילו את העמית שלכם, אני לא עיתונאי, העמית עקיבא נוביק, הריקודם היפיתה שלו... לא נדבר ככה במה היפיתה. לא, לא, הריקודם היפיתה של חלקים... מה רבי היפיתה? אני לא אומר שאני מסכים או לא. חלקים, לבקר. הציונות הדתית במשך שנים בחלקה... זה רצון להתקבל, יעקב, הם רוצים להיות במקובלים. כן, הם אליטה, שרצתה להחליף את האליטה. זה אליטה של אשכנזים, אשכנזים של אלה רוצים לקבל עטיפה מהם. אבל אליטה אשכנזית, חברים. אין רע, בסדר, ידחוף אלית לינו. לא, לא, זה לא, זה רק דוגמה. יש שם גם מזרחיים שרוצים להיות באליטה הזו, אבל בואו נגדיר אותה, הציונות הדתית כשלה בחיבור, היא קיבלה את הקולות מהליכודניקים, היא עשתה את המעשים של הליכוד. זה נכון, ולכן היא נעלמת גם. ולכן היא נעלמת עכשיו. בתוך הליכוד. אבל אם דיברנו כבר על הציונות הדתית, אנחנו נראה עכשיו את הציוץ הבא. בטח שמעת ברדוגו ובטח שמעת גברת לינור, שהבורג לא רוצה שירשמו אותו כיהודי. אברום. אז בואו תראו את הציוץ הנפלא הזה. כן, של ביני אשכנזי. אלא אם כן אתה רוצה לקרוא. לא, קדימה את. כי אני לא מתביישת בזה שאני צריכה משקפיים ואפילו מולטיפוקל. אני לא מעמידה פנים שכאילו נפרגנת. בואו תציל אותי ממנה. שים, תחזירו. יונתן, מה יש לך? יונתן עושה לנו מסלול פשוט, תחזיר את הציוץ. מתאמרים בנו מהאולפן. בבקשה, אירית. כי עד שאת קוראת, את נותנת נאומים. כי אני רוצה להקוץ אותך. בעקבות ההטרלה הנוכחית של אברום בורג, שהוא מבקש מבית המשפט למחוק מתעודת הזהות שלו את סעיף הלאום היהודי, הפניתי שאילתה לסוכנות היהודית ורציתי לדעת האם הוא עדיין מקבל מהלאום שהוא מבקש למחוק פנסיה. מר בורג מקבל גמלה מקופת הפנסיה של עובדי הסוכנות היהודית מדי חודש עבור שנות עבודה בארגון. ברדוגו, מה אתה אומר על האיש? תראה, אברום בורג זה משהו שמאוד מאוד מעציב, ולו בגלל העובדה של הדרך שמהבית של... אתה יודע, דיברנו קודם על הציונות הדתית, אברום בורג... מפדל, זה מפדל. כן, הבן של ראש המפדל לשעבר. תיק הפרסק. יוסף בורג, כן. אותו דבר, תיק הפרסק, יוסף בורג, מה שאתה רק רוצה לקחת את ה... גם הציונות הדתית נבנתה מאותו תיק הפרסק הידוע והמפורסם, אז הוא די עצוב, אבל תראו, אנחנו יודעים שיש אנשים שטועים. אני חושב שזה בזבוז זמן, אברום בורג,
הוא כבר לא שיח ב... אבל הנושא הזה שהוא פונה לבית המשפט העליון, שיש חלקים נרחבים בו, רוצים להפוך את מדינת ישראל למדינת כל אזרחיה, יכול להיות שיהיה לנו פה איזה תקדים. כן? מאוד מאוד מסוים. וצריך להגיד, יש כאלה שאמרו לאברום בורג, הוא יתרן לארץ ואמר את זה, שהוא יורד מהפסים, אבל אם אתם חושבים שאנחנו עובדים רק על הציונות הדתית, בואו תראו את הציוד של דפנה ליאל דווקא, שצריך להגיד, בסך הכל עיתונאית הגונה, בואו תראה מה היא אומרת על חולדאי. עירית, תכיני את הכל. תן ציונים לכולם. בבקשה, עירית. חולדאי לא מתכוון לעזוב את עיריית תל אביב עד שיתברר אם יתברג בתפקיד מיניסטריאלי בכיר. רגע לפני מסיבת העיתונאים, כדאי לעדכן אותו שהכנסת זה לא חלטורה, וגם משם אפשר לעשות עבור הציבור. גנבי קולות כבר היו פה בשפע בזמן האחרון. והקטע של... אני אקח זה... אני לא אקח סיכון... אני אתייחס, אני אראה איזה חלטורה משתלמת יותר. זה החבר שלו החדש למפלגה, ניסה לעשות את זה, גם בהסתדרות. אתם זוכרים? ניסן קורן. ניסן קורן, אז ניסה. חשב שהוא יהיה גם שר וגם יורס. דרך אגב, שם התחילה הקטטה הגדולה שלו איתי. אני פתחתי בסדרת שאלות באותה תקופה בגלי צהל. הם נזעקו, הם ואנשי התקשורת. אז ניסו לסתום לך את הפה, ניסן קורן. בדיוק, ניסן קורן והחבורה של אז ניסו ליצור, ואז לחצנו מתוך אנשי ההסתדרות, מתוך אנשי ההסתדרות שיש לי איתם חלק גדול קשרים, והם התחילו לעלות נגדו לחץ מאוד גדול, עד שהם זרקו אותו מההסתדרות. Mm-hmm. עכשיו תראו, אתם עיתונאים, תפנו לבקש מעיריית תל אביב את יומני הפגישות של רון חולדאי בחודשיים האחרונים, mm-hmm. בשלושה חודשים האחרונים. מי מאנשי העירייה הפסיק לעבוד ועשו כל כולו בפוליטיקה? האם רון חולדאי עסק במשהו אחר חוץ מפוליטיקה ארצית? והשאלה הגדולה היא, למה שילמנו לו שכר אם הוא לא עסק עבור תושבי תל אביב, אלא עבור מה שהוא נקרא גחמות אישיות? אני יכולה לענות על זה. יש תחושה אצל מחנה מה שקוראים השמאל מרכז, אבל שהוא בעיקר שמאל, אנשים שרואים שהתפנתה אנישה של בני גנץ, לא, שפשוט זאת הזדמנות, ואתה לא צריך לעשות הרבה, אתה רק צריך להיות הפרצוף הנכון, והאלה שהצביעו לגנץ בכזאת התלהבות כבר יצביעו לו, אבל הוא יודע שבכל זאת יש סיכון, כי יש בכל זאת גדעון סער, וגדעון סער נראה יותר טוב על הפוסטר, כי הוא גם יותר צעיר מרון חולדאי, למרות שרון חולדאי תשמע בניגוד לסער, מנהל כבר 20 שנה עיר ומנהל אותה לא רב אחד. הוא צריך להתפטר, גם ראש עיריית אלת צריך להתפטר, גם לוי יצחק. בוא תן לנו מידע, בוא תן לנו מידע. אם יש לי אותו. בוא תנסה, בוא ננסה. אם אין, תמצא. ברור, מה עירית עושה כל הזמן? אבל היא סופרת. חולדאי הבנתי, ניסן קורן הבנתי, עוד שלושה חבר כנסת כנראה מכחול לבן, הבנתי. אחד מהם זה רם שפע. בחניון הלילה. והשנייה זה העוזרת שלו מההסתדרות. קבלה, משמע, לא זוכרת מה. אוקיי, מי עוד? אייזנקוט איתם או הולך לגדעון סער? אני לא מאמין שגדי אייזנקוט ייכנס לקקפוניה הזו. יש לי הרבה מאוד הערכה לגדי אייזנקוט, רמטכ"ל. הוא באמת יכול אולי... אם יש לו שכל, הוא לא ייכנס לפוליטיקה בסיבוב הזה. זה הערכה שלי, זה שאו שהוא לא ייכנס למשחק, ואם הוא ייכנס, אני דווקא מאמין שהוא ילך למפלגה שיכולה להצמיח אותו, וזה דווקא הליכוד. למה? בשביל מה הוא צריך את זה? אם הוא ייכנס, לא. תראי, יש להם את השליחות. הוא חייל מספר אחד. גדי אייזנקוט הוא חייל מספר אחד. אני לא מאמין שגדי אייזנקוט הולך אליהם. ברדוגו אייזנקוט דיבר איתך? את האמת. אני שוחחתי עם גדי אייזנקוט כמו עם כולם. בסדר גמור. כמו עם כולם. יש לי, אני מנס, בכדי להבין דברים, לא, אני... כי הייתה תקופה שפתאום יצאו אנשים וניסו להגיד שאייזנקוט הוא ימין. שם דיברתי, לא, כן. לא ימין. כשרביב דרוקר יצר איזשהו ספין כזה מאוד גדול, שהוא מנהיג השמאל, ושגדי אייזנקוט צריך ללכת עם שלח, וכתב, ואחרי זה עשה סקר. אז היה תגובת נגד לדרוקר, כאילו. לא תגובת נגד, דיברתי כדי להבין. מתוך הדברים הבנתי שלא כצעקתה. זאת אומרת, שזה שעשו סקר בערוץ 13, ונתנו לו כך וכך מנדטים, ואילנה דיין עשתה מיד בתוכנית... אבל יעקו אותו ממש... רק רגע. ואז הבנתי משיחה איתו, כדי להבין, באמת איפה איש עומד, ש... אתה יודע מה? עשו ספין על ראשו, רביב דרוקר עשה ספין על ראשו יחד עם אנשי השמאל כדי לקבוע נרטיב שהוא שייך לשמאל. תראה, זכורה האמירה שלו, הבעל הרגיחו השכם לאורגו, זו רק המלצה, זכו לנו אלאור עזריה. בוא נגיד שלי יש הרבה... היו לו אמירות שלא אופייניות לימין. לי יש הרבה מאוד טענות, אני חושב שליובל שטיינית שבא משלום עכשיו, למירי רגב... זה היה בעבר, נכון. הכל בעבר. אני רוצה להגיד לך שלו אני הייתי גדי אייזנקוט, ואין לי איתו שיחות חוץ מהשיחות תדרוך האלה, לו אני גדי אייזנקוט, אני בא לליכוד. כי דווקא גדי אייזנקוט הוא בדיוק מהמשפחות
שהליכוד בנוי בהם, משפחות מרוקאיות, אל תשכח את זה, הוא בא ממשפחה ספרדית, אחותו מתנחלת, התפיסת עולם שלו, הוא לא עם כמו רון חולדאי שאוכל כלבים, אני חושב שהוא נחרד מהנושא הזה. אחת, כלב. אכל פעם אחת כלב, מספיק. אופר שלח בסוף הולך עם רון חולדאי? אופר שלח הוא, אופר שלח חייב למצוא בית. הבית הזה של רון חולדאי, עכשיו הוא לבד, זה לא הבית הזה של רון חולדאי, הוא קיים, הוא קיים, הבית הזה הוא קיים. אופר שלח באמת, בוא נגיד, עזב אזור נוחות, לקח אותו, לקח את האימור הזה, אימור מאוד גדול. יכול להיות שהוא יתברג שם, אבל אתה יודע, הוא עזב את לפיד בגלל פריימריז, האם עכשיו יהיה פריימריז שם? שאלה מהאולפן, יעקב. כן. מי ראש הממשלה הבא? אני חושב שכל קונסטלציה אחרת מאשר שבנימין נתניהו יהיה ראש ממשלה, תפתיע אותי מאוד. כלומר, אין חרם. החרם שסער, ליברמן ובנט, חצי. לא, בנט אין חרם. בנט שיחק אותה עכשיו, אני חייב להגיד, הוא אמר, אני לא מכים. נכון. ליברמן, ליברמן לא במשחק בכלל. אבל אם תהיה דילמה לנפתלי בנט, אם הוא יוכל לעשות ממשלה עם שמאל מרכז, ולהדיח את נתניהו, או ללכת עם נתניהו וביטחון, מה הוא יעדיף? מי שרוצה להיות ראש המחנה הלאומי, ומי שרוצה להיות ראש ממשלה מהצד הימני של המפה, מי שרוצה להיות מהצד השמרני של המפה, ואני חושב שנפתלי בנט נמצא שם, לפי ההבנה שלי, כשיגיע הרגע הזה, הוא רוצה להחליף את נתניהו. ברור. אבל כשיגיע הרגע, בחירות חמישיות או כניסה תחת נתניהו, הוא ייכנס. אתה רוצה שאני אגיד לך משהו? החרמות של גדעון סער, לפי דעתי, יגרמו לכך שהוא יישב קטן מאוד מחוץ למשחק. אני מסכים איתך. עם המסגרת הזו. אז לכן... בוא נה, לא אמרנו מילה על מנדלבליט. אני רוצה לסיים. אני רוצה להגיד לך דבר... אתה רוצה להגיד משפט סיום למנדל, על מנדלבליט משהו? תראה, אני חושב ש... חברינו היקר. אני חושב שאם... כי תכף כנרת ברה שתהיה פה... אם אביחי מנדלבליט, אחרי הגילוי היום של נתניהו בנדל בארץ, על הפרקליטות שבתוך הפרקליטות, כן, הפרקליטות... שבעצם אישר את זה, פרקליטות בתוך, אם הוא יפתח בחקירה כפי שהוא רוצה, כדי להשחיר את נתניהו, בכדי לתהר את אותם אמירות שהוא עשה, את אותם פעולות שהוא עשה, שזה בעיניי דבר תמוע, יכול, וזה לפי דעתי, לשם הוא מכוון. הוא מבין שיש לו קריסה טוטלית, גם בתיקים, גם במעשים, ואם הוא יפתח חקירה כדי להשחיר את נתניהו, בכדי להלבין את דבריו, זה יהיה כאן עוד נזק מאוד גדול, ואנחנו נבין את זה בתוצאת הבחירות. יעקב ברדוגו, הפרשן המצוין של גלי צהל, תודה שבאת לפה, תודה רבה. אני אשמח לערך אותך שוב. בכל עת, כל זמן שיש סגר אני אגיע. תגיע, תגיע, אנחנו נצא לפרסומות, תכף תהיה פה כנרת בראשי, זה רק הולך ונעשה, אני אגיד יותר לא להעליב את יעקב, אבל זה יהיה מעניין לפחות... כנרת משביחה אותי, אין מה לעשות. כן, יאללה, כנרת משביחה. דקה פרסומות ותחזרו. חזרתם עלינו, אנחנו כאן בכיכר רבים, הערב טוב לכנרת בראשי. ערב טוב. תכף יעלה ציוץ, אבל לפני הציוץ, מכה, נדמה לי, לפרקליטות, בית המשפט מורה למה לעשות, לה וליועץ המשפטי. מה זאת אומרת? להגיש את החומרים? את האישור, את האישור על הפתיחת... את האישור שהוא פתח בחקירה, בסדר, הם גם הגישו עכשיו עוד בקשה נוספת, כי הפרקליטות... אז כמה זה דרמטי באמת הסיפור הזה? יש כל כך הרבה דרמטי, קטעים דרמטיים בתיק הזה, שגם הגשת החומר, החקירה שאנחנו רואים, כן. את, את העדות של בן כספית לצורך העניין, שהיא מושחרת, עוד את העדות... רגע, אתה יודע מה אמרת בן כספית? סליחה, גלעד. בוא נראה בגלעד צפיק, מישראל היום המצוין, כתב על בן כספית. בבקשה, עירית. כן. רוב חלקי עדותו של בן כספית, יריית הפתיחה של תיק 1000, הוסתרו מפרקליטי נתניהו. שלושה וחצי עמודים הראשונים של תמליל עדותו של כספית, שבא בסך הכל לספר סיפורים שהוא שמע. צונזרו, 87% מהשורות אינן גלויות. למה? בגלל חוסר רלוונטיות. למה לא לחשוף ולתת לפרקליטי נתניהו להחליט מה רלוונטי? זה מדהים, אני מאמינה שגם 87% מהספרים שהוא כתב על בנימין נתניהו הם לא רלוונטיים. לא צריך יונתן, תוריד. אבל אני אומרת, תסתכלו, יש פה איזושהי בעיה מאוד מאוד מרכזית. הם לוקחים עדות של אדם, הם מחליטים מה רלוונטי ומה לא, כשהעדות למעשה, את מה שהם משחירים, זה יכול לשמש להגנת הנאשם. זה מותר לעשות את זה? תראה, זה מותר לעשות את זה רק במקרים מאוד מאוד חריגים שהם באים להגן על צד שלישי, כמו בעבירות אונס, כמו בעבירות בתוך המשפחה. פה למעשה לא מדובר על שום דבר מזה, ואנחנו צריכים, או שמדובר על, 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 אתה יודע, על עדי מדינה, או כאלה, או על שוטרים סמויים, פה
אפרופו בן כספית, הוא לא שוטר סמוי, הוא לא איש משפחה, הוא לא קורבן עבירת מין, אין שום סיבה להשחיר את הדברים האלה, ויכול להיות, מאוד יכול להיות, שהדברים האלה למעשה יכולים לשמש להגנתו של נתניהו, ואני מקווה מאוד שגם בעניין הזה, בית המשפט יאתר לבקשה של הפרקליטים של נתניהו, ויורה להם לחשוף את החומר הזה, ואז יכול להיות שנגלה, תראה, יכול להיות שבן כספית... אבל בית המשפט הוא דחה בקשה לחשוף חומרים מתיק אלף, מה שנקרא... מתיק אלף הישן, הפרקליטות חילקה את זה באיזו חלוקה מוזרה. בדיוק, מוזרה שיש תיק אלף ישן ויש תיק אלף חדש. אז אם את תיק האלף הישן הפרקליטות סגרה, והוא לא משליך על תיק אלף החדש, אז יכול להיות שכן. אבל כאן יש לנו עניין שהם כן משתמשים ומבקשים להשתמש בחלק מסוים מהעדות של בן כספית. לא יכול להיות שאת החלק הנותר, הם לא יאפשרו לסנגוריה לראות את החלק הזה ולראות עד כמה זה יכול להשפיע עליהם. כנראה יש משהו יותר חשוב שהוא גם מעורר דיון משפטי. הדיון הציבורי הוא ברור מאוד, וזה העניין האישור של היועץ המשפטי לממשלה לפתיחת החקירה, שלפי טענת הפרקליטות בינתיים ניתן אישור, אבל בעל פה. האם מבחינה משפטית הדבר הזה תקין? מבחינה ציבורית, את יודעת, אנחנו חושבים בציבור שזה קצת בעייתי, מדובר אבל... כאן זה בחקירות, זה בדיוק, מדובר כאן בחקירת ראש הממשלה, לא יכול להיות ההסכמה לפתוח, או ההוראה לפתוח בחקירה, תהיה באלן אלן, נפתח בחקירה נגד ראש איך הממשלה. איך את מסבירה את זה? תסבירי לי מה היה שם. אני אסביר לך מה קרה שם. יש כאן באמת עסקנים פוליטיים שנמצאים היום בפוליטיקה, בעבר הם היו במשטרה, כנראה שהם תכננו את התהליכים הפוליטיים שלהם, ונכנסו לתוך מפלגות שביקשו באמת להחליף את השלטון הקיים ברשות נתניהו. והם השתמשו במשאב ציבורי של המשטרה כדי לנהל חקירה, שלא בהסכמה, ושאף אחד לא הורה להם לפתוח, אלא הם ניסו לאגור חומרים על ראש הממשלה, כדי באמת לנסות ולעזור להפיל אותו בעתיד, כשהם ייכנסו לפוליטיקה. עכשיו, תראה, למה אני אומרת זה חשוב לכל אחד בציבור? זה חשוב לכל אזרח ואזרחית בציבור, מהסיבה המאוד שותה. תחשוב שהשכן שלך למעלה רוצה לקנות את הדירה שלך למטה, אוקיי? אוקיי. ואתה לא מוכן למכור לו. הוא רוצה שתמכור לו את זה ב1,200,000, ואתה אומר לו, לא חביבי, הערכה של הדירה הזאת זה 2,000,000. ואז הוא בכיר במשטרה, והוא מחליט להטיש אותך, ופשוט פותח נגדך בחקירה. אין לו לא תלונה, אין לו לא ראיות. הוא החליט. ואז מה אתה עושה? אתה יכול מצד שני, לך תוכיח שאין לך אחות. מצד שלישי, אתה יכול להתייאש ולתת לו את הדירה שלך. כנרת, אבל זו חקירה הכי חשובה שהייתה פה בשנים האחרונות. אז זה מה שאני אומרת. לא, היו חקירות יותר חשובות. של ראש ממשלת ישראל? של ראש ממשלת ישראל. אחת החשובות. בואו נתפשר חקירה חשובה. מאוד. ואנחנו רואים גם איך היא התנהלה, ואנחנו רואים את התוצאות המזעזעות שלה, הבלתי חוקיות שלה. אבל אני רוצה רק להסביר לך, אם ככה מתנהלת חקירה של ראש ממשלת ישראל, נבחר ציבור, על ידי ציבור גדול מאוד, תחשוב מה קורה לאזרח הקטן במדינת ישראל. עכשיו, כשיושבת הקאט, רק לא ביבי, ומוכנה ונותנת חותמת הכשר להתנהלות הזאת, היא נותנת חותמת הכשר לגבי התנהלות שתהיה ויכולה להיות כלפיה. תראי, אבל לא נגעתם בדבר שנייה, אחד נוסף. מסתמת פה, זה מה שהיה, אנחנו יודעים, עכשיו התפרסם שהיועץ המשפטי לממשלה, כינס, יועצים, עורכי דין מבחוץ, חלקם אגב, אנשים ביקורתיים למערכת הפרקליטות, שזה גם פרופסור מני מאוטנר, ופרופסור רות רביזון, ופרופסור יובל אלבשן. כל האנשים שהוא כינס הם שמאלנים כמובן, אבל השלושה הללו, הם יש להם ביקורתיות כלפי המערכת, שזה אומר שאולי הוא כן רצה לקבל הצדקות מעל העמדה הזאת. בסופו של דבר עשה בדיוק מה שביקשו ממנו הפרקליטות. מה ששי ניצון ביקש. לא רק שאני ניצא, אליעד בן ארי. מעניין אם אתם מבינים מה אומרת התנועה הזו. אנשים מבינים גם בלי שאתה עושה. לופת אותו בגרונו. בגרונו. איזה מוח, איזה מוח. אתה יודע שאני בהתחלה לא הסכמתי לקבל... בגרונו, בגרונו. בגרונו. בגרונו, ברור. הוא לופת את גרונו. בגרונו, בגרונו. אני בהתחלה לא כל כך הסכמתי להשתמש בביטויים האלה, אבל ככל שהזמן עובר וככל שאני רואה את כל... הוא אמר את זה, מנדלבליט אומר את זה בהקלטה. נכון, לאיפי נווה, אבל אני אומרת, בהתחלה רציתי להגיד שזה איזושהי אמירה כזאת, אתה יודע, אתה תופס אותי בגרון, בואו לא נגזים, בואו לא נסחף עם זה, ואני זוכרת ששאלו אותי ברעיון, ואמרתי, לא, אני לא לוקחת את זה למה שנאמר כמו ברחל ביתך הקטנה, אבל אני רוצה להגיד שבנושא הזה יש פה משהו מזעזע, תראה. הוא לקח, ואגב, רות גביזון התראינה אחרי הסיפור הזה ואמרה, בנימין נתניהו לא יקבל משפט צדק. זאת אומרת שמתוך הישיבה שלה, בפגישה הזאת, בין כל אותם משפטנים בכירים ומנדלבליט, ככל הנראה, עלו שמה תהיות.
והיא ראתה שבנימין נתניהו לא הולך לקבל משפט צדק, והיא כתבה את זה ואמרה את זה, ואנחנו יודעים שהיא לא אשת ימין. מנדלבליט לא יכול לקחת יועצים חיצוניים, בטח לא בחינם, כמו שראש ממשלה לא יכול לעשות את זה, ויש הנחיות ברורות. הוא לא לקח יועצים חיצוניים בחינם. היועץ המשפטי לממשלה חשף בפני אנשים חומרים מחכירה, עוד לפני שהוגש כתב אישום. הוא לא חשף חומרים. בוודאי שכן. יוזו, לא דיבר איתם על בריטניה. על מה הוא ידבר איתם? מה הוא דיבר איתם? שתיאורטיקה שימושית? נאמנים על הדבריו שהוא התראיין על זה של יובל אלבשן, שדיברו על דברים שהם עקרוניים. האם להגיש כתב אישום? על בסיס מה? לפני בחירות. מה זאת אומרת? מה עושים? האם אפשר לקבוע תקדים משפטי כשחוקרים ראש ממשלה, כשמאשימים ראש ממשלה? במה? אין, זה לא באוויר. האם ניתן? אבל אתם... את לא פעימה. אתם מזדעזעים עד... לא, לא. אתם... לא, אתם. את בסדר. ריקלין, סלחי לי, אני הולכת להיכנס בו. אתה, הקטע ש... אני בא. אתה נכנס בדבר לא רלוונטי, כי אתה אומר, יועצים חיצוניים וזה, ותמימות לא. הבעיה פה שאתה רואה שמנדלבליט, אם היה איזה הבלח של לנהוג קשורה בכל העניינים העקרונים שקשורים בחקירות נתניהו, לא יכול היה לעשות, או פחד, ואני משימה אותו פחדנות, אני לא משימה פה את שי ניצן, לא יכול לזוז אפילו צעד אחד מבחינת... התקדים, כן, העבירה התקדימית. אני חייבת להבין דבר אחד. תנו לי להשחיל שאלה, בסדר? עירית פשוט... טוב, הנה, אני... לא, זה הכל בסדר. תראי, אמרת עכשיו, זה לא יכול להיות. אנחנו כמעט כל יום נחשפים לדברים שאנחנו אמרנו שזה לא יכול להיות, וזה קורה, ואנחנו צועקים בטוויטר, צועקים בכל מיני מקומות, והם מצפצפים עלינו. כי הכוח בידיים שלהם. הכוח הוא לא בידיים שלך, כלום. לא, אני אסביר לך למה. כי אתה תגיש עתירה, יזרקו אותך מהמדרגות. אתה תגיד שזה לא בסדר, יגידו לך זה בסדר וזה לפי הדין, וזה מה שעשו עם שמחה רוטמן. בכלל לא נגעו בעתירה שלו, אלא הלכו מגבוה ובכלל לא התייחסו לתוכן של העתירה, ופשוט כתבו מה שהם רוצים. אבל עירית, אני רוצה להגיד לך משהו אחד. לא יכול להיות שהיועץ המשפטי לממשלה אומר, אני דן בשאלות עקרוניות, ובא ואומר להם, האם זה נכון יהיה להגיש כתב אישום כנגד ראש ממשלה לפני בחירות, בלי להגיד להם איזו עבירה. זה לא הגיוני, כי זה יכול להיות איזו עבירה, זו יכולה להיות עבירה אתית, וזו יכולה להיות עבירה פלילית מסוג פשע, או מסוג אבון, או מסוג חטא. אז לא יכול להיות שהוא לא שיתף אותם באיזה סוג עבירה ובמה מדובר. וכשהוא עושה את הפעולות האלה, הוא פועל בצורה... לא, אבל אולי הוא כנרת, אולי עירית מתכוונת. שמה שאנחנו רואים פה... שאולי זה יותר תרמי התייעצות עם פורום קרמים. יכול להיות שבמחיקה שאנחנו רואים בעדויות, ובכל הדברים שנצברים, שבאמת שבהתחלה דיברו לפני שנתיים על תפירה, אני אמרתי אנשים מגזימים, לא תפירה, אולי הם טועים, שונאים את נתניהו. שמי, כנרת, הם תופרים את נתניהו. הם תופרים אותו. אני עדיין לא... זה הולך כמו תופר, ונראה כמו תופר. תקשיב, אני עדיין לא הגעתי לשלב שאני אומרת פיראטיקים, כי זה לא... אני לא אוהבת את המינוח. אז מה זה המחיקה של רוב העדות של בן כספית? אני חושבת שזה לא מכבד את הסיטואציה בדיון המשפטי העמוק של השאלה הזאת. אבל אני חושבת, אני באמת חושבת שיש פה פעולות שנעשות בחוסר סמכות. יש פה רדיפה, לא רק של ראש ממשלה. יש פה ניסיון הפיכה, יש פה דיקטטורה משפטית. אלה המונחים הנכונים שצריך להשתמש בהם, ומהם צריך להיזהר, שימון, כי דיקטטורה משפטית היא יותר גרועה מדיקטטורה רגילה, כי הדיקטטורה המשפטית מתחילה בפרקליטות, והיא ממשיכה לבית המשפט העליון, ואנחנו מבחינתנו סיימנו את היכולת להשפיע, ואת הסעדים שנוכל לקבל מבית המשפט העליון, לא נוכל לעשות את זה בשום דרך, גם לא בקלפי. לא, את לא ישת בשורות הערב הזה, כנרת בראשי. אני מצטערת. תודה רבה לך, עורך דין כנרת בראשי, השכלת אותנו, גם קצת יצבת אותנו, לפחות אותי. את עירית לא. עירית ממשיכה להיות מבסוטה כמו... אני עצובה בגלל שאמרו לי, וזה וכנראה שצודקים שאני לא נתנת לך לדבר, אז עכשיו אני מרגישה שישמתי אותך האשמות שם. את בסדר גמור, את בסדר גמור, את מקסימה והכל בסדר. אנחנו נעבור עכשיו לקובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו, כי קורה משהו בצבא, את זוכרת את אהוביה סנדק זיכרונו לברכה, אנחנו כל ערב נזכיר את הפרשה הזאת, עד שאנחנו ננסה לשמוע תשובה אמיתית מהמשטרה, מה קרה שם, ויש התבטאות של חייל צהל ומה צהל אומר. מה קורה שם, קובי? שמע, צהל קובי פינקלר, לא אתה איתנו? בתחומים האלה... כן, אני איתכם, שומע לחלוטין. כן, כן. כן, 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 דבר.
אז אני אומר שצהל באמת עסוק בדברים אחרים, צהל לא מוכן להגיב ולא מתערב, הוא אומר שהכל טיפול של מחש, בוודאי סוביודיצי, בוודאי שזה בחקירת המחלקה לחקירת שוטרים, יש כאלה חיילים שמתבטאים פה ושם, אבל צהל מתנער מכל מילה כזאת ואחרת, תשמע, הדבר... לא, צהל מתנער מכל התבטאות כזאת של חייל, כי הוא אומר שכל הטיפול של, של במותו של הנער הוא קשור במחש, במחלקה חקירות שוטרים של המשטרה. וכל כתב, עוד הם לא התאבלו, לא קשורים לזה. החייל כתב פוסט, מעדיף שנתאחד בקריאה לגזר דין מוות לרוצחיהם של אהוביה ואסתר, השם יקום דמם. אסתר הורגן, אנחנו יודעים שהיא נרצחה על ידי, חושדים שנרצחה על ידי מחבל פלסטיני. אהוביה לא, סנדק, יש מחבל ששחזר את כל נכון? מכיוון שהנסיבות נמתקות על ידי מחש. כן. מכיוון שהסיפור של אסתר הורגן, השם יקום דמה, מדובר בהודעה מפורשת של המחבל, אז בוודאי שמדובר פה ברצח. ולכן הסיפור של חייל או מישהו אחר שמקורב למשפחה. זה סיפור שונה לחלוטין מאשר הסיפור של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה. כיוון שהמחלקה לחקירות שוטרים בודקת את כל הנסיבות של העניין הזה, עוסקת בדבר הזה, ולמעשה כאשר תתפרסם הודעה, גם יגיבו. באשר לאותו חייל, באמת נזפו בו וטפלים בו המפקדים שלו בצורה הראויה והנכונה ביותר. אשר צריך לטפל, כי זה לא תפקידו של חייל להתבטא בצורה כזאת ואחרת כלפי גורמים כאלה, כי עדיין הוא חייל וצריכים לשמור בצורה כזאת שהחיילים יפעלו לפי הפקודות ולא לפי גחמות ליבם או מחשבותיהם, תהיינה אשר תהיינה, לכאן ולכאן. אבל אני חושב, שימון ועירית... עירית? כן. כן, כן, תמשיך, בבקשה, אתה חושב ש... אני חושב שהסיפור הגדול של היום הוא דווקא בחלק הדרומי, כי שם היה תרגיל גדול של החמאס, ומתעצם מאוד, והרבה מאוד שיגורים של רקטות וכלי נשק אחרים. בפעם הראשונה שמתאחדים למעשה גם החמאס, גם הג'יהאד וגם 11 פלגים, מי לא משתתף בתרגיל הגדול הזה, מבחינתם הגדול? ארגון הפתח, הרשות הפלסטינאית. עכשיו, כאשר אתה מסתכל על כל הדברים הללו, וליוויתי עשרות שנים את התרגילים הללו ואת כל הפעולות מסביב, כאשר אתה רואה את השיגורים, מזמין כתבים לשטח, זה אומר שהחמאס רוצה בסך הכל לעשות איזשהו תרגיל ראווה, איזשהו משהו קטן, גם מספר הלוחמים שם של החמאס, הפלגים והג'יהאד, קובי פינקלר, הוא מאוד, מאוד קטן. קובי, מה גם... קובי, אנחנו נמשיך עם זה יותר מאוחר במהדורה, ואנחנו פשוט צריכים להמשיך בתוכנית שלנו, אז תודה רבה לך על כל המידע. תודה וערב טוב. ואנחנו נצא לפרסומות, מיד נשוב. דקה, דקה. טוב, חזרתם אלינו, עירית, אז מה? טוב, עירית, את מראיינת, את לא מרואיינת. אבל אני רוצה שתביאו נושאים נשיים ותרבותיים. אנחנו לא נשאים כל כך תרבותיים כמוך. זה גם נכון. גם ניסינו. טוב, עכשיו אנחנו נפנה להדר, אשתו של החייל, שעלול להיות, לחטוף סנקציות מצהל. ערב טוב לחדר. ערב טוב, שמעון. שלום. אוקיי, בואי תספרי לנו את הסיפור ואיך הוא מרגיש. טוב, אז ככה. בעלי נמצא כרגע בבית חולים חודש. בחופשת מיוחדת, מיוחדת כלכלית. משמעות הדבר היא שהוא לא מגיע לבסיס, הוא עובד עד ה-31 לחודש. כשבעצם שבוע שעבר היה הרצח הנורא של אהוביה סנדק. אנחנו לא יודעים שזה רצח. כן, כן, אני לא בטוח הדבר שקוראים לזה רצח. יש הריגה. אני לא חושב שמישהו ניסה לרצוח אותו בכוונה. אנחנו חושבים שזה רצח, באמת כל אחד, זה איזשהו טיוח בוטה מאוד, בוא נגיד את זה ככה. בשבוע שעבר, בעצם אחרי שזה קרה, בעלי פרסם בסטטוס, בוואטסאפ האישי שלו, בעצם שהוא קורא להעמיד לגזר דין מוות את רוצחיו של אהוביה ואת רוצחיה של אסתר הורגן.
בוואטסאפ שלו? וזהו. בקבוצת וואטסאפ? לא, בסטטוס אישי בוואטסאפ שלו. סטטוס אחרי 24 שעות זה נעלם, זה לא נשמע. ותכף זה נגמר. אתמול בבוקר בעלי מקבל טלפון מהמפקד שלו. והמפקד בעצם אומר לו שנעשתה החלטה להדיח אותו בעקבות פרסומים שלו, בעקבות אמירות פוליטיות בסטטוס האישי שלו, בוואטסאפ שלו. ובעצם נעשה... רגע, זה לא ההתבטאות הפוליטית הראשונה שלו? לא, קודם כל זה לא התבטאות פוליטית, זה אמירה אישית שלו מתוך דם ליבו, זה לא אמירה פוליטית. לחייל אסור להתבטא לא בצורה פוליטית, כאילו, סליחה, לחייל אסור להתבטא בצורה פוליטית. באמת, זה לא היה ממקום פוליטי. בעלי הוא אחד האנשים ה... שלא נוהגים להתבטא באופן כללי. הוא אוהב לשמור על דבריו בשקט, אבל זה ממש נאמר מדם ליבו. אדר, אנחנו פשוט צריכים להמשיך הלאה, אז אנחנו נאחל לכם בהצלחה, ונאחל לו להישאר בצהל כמובן, ושלא יענש. תודה רבה לך וערב טוב. שימשיך את תפקידו, יסיים אותו כולנו. תודה רבה לך, אנחנו נצא לפרסומות, ותכף יפה דודו אולצמן. דקה וחוזרים. חזרתם עלינו, ערב טוב לכלכלן, בכף, לא בקוף, דודו אולצמן. ערב טוב. ערב טוב. היום אני מבקש... אני רואה שאתה מבסוט. כשאתה נותן לי את הערב טוב שלך, של קלארק גייבל, אני מבין שאתה מאוד מבסוט. ערב טוב, אוקיי. חלף עם הרוח. ערב טוב. יש הדפסות מטורפות. הבנקים... תשמע, בוא נתחיל, אני אגיד לך אם אני אתחיל לך. המנוע עובד. מי נבחר כאיש השנה של הבלוקצ'יין של הביטקוין? יושב ראש, הפדרל ריזרב. מכיר את זה? שבחרו בו? לא. אוקיי, שימון עכשיו במסע אוטונומי לתוך המוח של עצמו, אל תנסה לי. לא משנה, טוב, בוא נדבר על ההרחבה הכמותית. לא, רצית לדבר איתי רגע משהו, קודם כל שנדבר פה קצת אצלנו על הכלכלה, על הסגר, על ההשפעה. יאללה, בוא נתחיל סגר, ההשפעה. אבל תחדש לנו. קודם כל, יש סגר? יש סגר. אבל אין סגר. כיוון שאתה מסתובב והולך. אני לא ראיתי כזה סגר. נכון. הרחוב מפוצץ אנשים. כן, והחנויות פתוחות, אז נכון, אתה לא יכול, לא בכל מקום אתה יכול לקנות, עזוב, בגדול... יש המון חנויות סגורות, יש פחות תנועה בכבישים, זה לא נכון, זה פשוט לא נכון, הרבה מקומות עבודה... אני ישבתי היום במסעדה, שיהיה שולחן, אבל זה בגלל... יש את הבנדיט, אנשים שאני מכירה שעובדים במקומות עבודה אמיתיים, של אנשים אמיתיים, ולא כזה סוחרי פאקה פאקה, הם עובדים בקפסולות, וחצי מהאנשים עובדים בבית. אבל הם עובדים, הם עובדים, זה עוד רבה. רגע, חצי בבית וחצי במשרד. לא משנה, הסגר הזה זה לא בדיוק סגר. מה רצית להגיד לגבי הכלכלה? לא, רציתי להגיד שאני חושב שאנחנו נראה בשנת 2021 כלכלה, אם מישהו חושב שבעקבות החיסונים אנחנו נראה פה בום כלכלי שיתחיל, בוא נגיד, בעוד 3-4 חודשים אחרי שכל אזרחי... זה הדיבור. אז אני חושב שהוא טועה, כי הוא לא מבין שהכלכלה בצרות צרורות. כי לא סתם ממשיכים להדפיס עוד כסף, כי אין מה לעשות, כי יש... אין כסף. מי זה, בנק ישראל מדפיס או הפד? בנק ישראל מדפיס בצורה מסוימת, אוקיי? כי זה שהוא בעצם רוכש דולרים, הוא מדפיס שקלים, אוקיי? הוא לא מחזה, הוא לא, אין לו מאחורה מה שנקרא אר שקלים. אז זה סוג מסוים של הדפסה. הפדרל הזה והולך כל הזמן מדפיס ומתדלק את הבורסה המקומית. אז העסק הזה יום אחד צריך להיפסק, ואנחנו רואים מה קורה לשקל דולר אצלנו, ברגע שהדולר כל הזמן מדפיסים ומדפיסים. אירית שאלה אותי לפני התוכנית, למה הדולר כל כך נכנס? למה הוא יורד מ-3.25? מה קרה? בגלל דבר אחד, שכל הזמן מדפיסים כסף. אבל זה לא קרה לפני זה, התפיסו לפני זה. לא, אבל כל מה שקרה זה בשנה האחרונה, תגיד, 20% הבנתי בשנה האחרונה. לא, הוא התפיס ב-8-9 חודשים, הוא התפיס כסף כמו שהוא לא התפיס ב-10 שנים האחרונות. תבין את הכמות שהוא התפיס. תגיד את זה שוב. הוא התפיס כסף ב-8-9 חודשים האחרונים, כמו שהוא לא התפיס ב-10 שנים האחרונות, הבנק המרכזי האמריקאי. מדהים. אז תבין, תבין למה הבורסה עולה. כשאתה מסתכל, יש לך מובטלים, תבין? אתה שומע כותרת שרמת ההבטלה ירדה ל-14.3. כאילו חל שיפור ניכר בכלכלה. אתה מבין מה זה? 14.3%
הבטלה, אתה קולט את הסכום, אנחנו כל הזמן, על המספר, אנחנו כל הזמן דיברנו על הבטלה של 5%, 6%, אתה מדבר איתי על אינפלציה? רגע, אינפלציה נגיע לזה. המחירים כל הזמן זוחלים. כרגע זה עוד כבוש. יבוא יום, והוא לא רחוק, זה לא עוד 5, לא 10 שנים, שאנחנו נראה אינפלציה. שאנחנו נראה את האינפלציה מתחילה לזנק. ואז כל מי שלקח משכנתאות... ואז כל מי שלקח משכנתאות צמודות מדד, אכל אותה. אז למה בנק ישראל עכשיו שינה את הפריים, את הרכב, והגדיל אותו? בנק ישראל כבר לא יודע מה לעשות. ולכן בנק ישראל מנסה כרגע לדחות את הקץ, ואומר, אוקיי, בגלל שיש הרבה מאוד בעלי בתים, שלקחו משכנתאות ולא מחזירים את המשכנתא, דחו אותה, אומר, איך אני אזכל עליהם? אוקיי, אז אני אוריד בתמהיל של המשכנתא, אבל ידי ככה... פריים זה המדד בעצם? לא, פריים זה לא המדד. ריבית הפריים זה ריבית בנק ישראל בתוספת של 1.5%. זהו ריבית הפריים. עכשיו, ברגע שיש אינפלציה, בנק ישראל חייב להעלות את הריבית. חייב להעלות את הריבית. הוא לא יכול להישאר בריבית של 0.1% או 0. ולכן, ברגע שהריבית מתחילה לעלות, אז גם מי שלקח משכנתה בריבית של פריים או פריים מינוס, הריבית שלו עולה, אוקיי? נשאל שוב על המטבע שאנחנו אוהבים, הביטקוין הולך להחליף את הזהב? קנית? לא מדבר על זה, הביטקוין הולך להחליף את הזהב? הוא כבר מחליף את הזהב. כי מה? כי אתה רואה יותר ויותר גופים וחברות קונות את המטבע הדיגיטלי. אתה רואה חברות בוול סטריט שלוקחות את יתרות המזומנים שלהם וקונות בזה ביטקוין. ולא זהב. ולא רק זה. לא, ברור שלא. ולא רק זה. הן באות ומגייסות כסף בחוב, ובחוב הזה הן קונות ביטקוין. הראל סגל ובועז גולן, הראל, שמעת מה שהוא אומר? שמעת את דודו אולצמן? אני שמעתי, גם בהולנד, עם הפקעות, גם כן, הם היו בטוחים. החברות לקחו את ה... הראל סגל אומר לך שזה כמו הפקעות של הצבעונים בהולנד. אז תגיד לו שהוא טועה בטעות גדולה מאוד. הראל, דודו אולצמן אומר שאתה טועה טעות גדולה מאוד. אנחנו נבוא לפה בסוף 20. התרגום רזי, אנחנו שומעים גם אותו. שמעון. יש לי 10 דקות מהדבר הזה, ואני בחורה, והאלה עם הביטקוין מפיסים כסף, הביטקוין מפיסים כסף. כאילו מה שאני עוברת בכיכר. אני תמיד חושב על... דודו אולצמן. כן. אני תמיד חושב על האנשים שהיה להם הרבה ביטקוינים ומכרו אותם כשהם היו במחיר נמוך. אני תמיד אומר לעצמי, מי זה האידיוט הזה? שלא, שמחר, שלא יתאפס. אתה יודע. אבל... אני מציע... אבל הוא יודע לספר. אני מציע שאני אסיים פה, אני מביא לכם את השידור.